שלום לכם, קוראים לי יהודית יעקובזון ואני כיום מנהלת מכון NFD לטיפולי נוירופידבק. למדתי אצל דניאל בשמחון לפני 4 שנים, וכמובן לימודים היו חוויה, באמת חוויה שמומלצת לכל אחד. ואחרי זה לאט לאט התקדמתי והתמקדתי בעיקר בטיפול בילדים במכון NFD בבני ברק. במכון זכיתי באמת להיות שליחה, לעזור להמון ילדים ולפתור כל מיני בעיות שונות. לפעמים הורים מגיעים אליי, יש לי ילד מרטיב, הילד מגמגם, אני מרגישה שזה יושב על מקום רגשי, אני רוצה לעזור לו, אני לא יודעת איך. אנשים מבולבלים, לא תמיד מגיעים לשורש הבעיה. אצלי, אני אומרת להם, בשיטת טיפול הזאת, אפשר לפתור את הבעיה מהשורש. לא צריכים לדעת מה הגורם לה, מה האבחון, מה הסיבה. משפרים את הפעילות של המוח, בעצם אני קוראת לזה כמו עושים כושר למוח, כמו שיש כושר לגוף, עושים אצלי כושר למוח, והמוח משפר את היכולות. ואחד המעלות הגדולות בטיפול, ולמה זה מתאים מאוד לילדים, אבל למבוגרים זה מתאים גם, אבל בעיקר, אצלי בעיקר מגיעים ילדים, זה הקלות של הטיפול והנינוחות. הילד מגיע יושב בצורה רגועה, על הקורסה, או רואה סרט, או מצייר ציור תוך כדי, או מתעסק בפלסטלינה. אני מתחברת פשוט את החיישנים. הילד שומע את המנגינה, את מה שהוא שומע, והוא שומע מדי פעם ניתוקים. וזהו. זה לא טיפול כואב, זה לא טיפול שצריך שיתוף פעולה של הילד, לא צריך לדבר איתו, כלום. פשוט בנינוחות הוא יושב וככה המוח משפר את היכולות. לכן זה גם מתאים לילדים קטנים ממש, או לילדים קשיי תקשורת, או אפילו אוטיזם, או תסמונת, או פשוט למשל לכל מיני ילדים שפשוט טיפול רגשי אחר לא יכול להתאים. אבל אצלי גם מגיעים הרבה ילדים, כמובן רגילים, והורים מסורים שרוצים לקדם את הילד. למשל, הייתה לי פה, אני יכולה לספר לכם סיפורים בלי סוף, אבל הייתה פה מישהי ששלחה ל2 ילדים. אחת, זה היה לפני 1.5 שנה, ילדה בכיתה ב', הייתה נתקעת בדיבור, והיא הייתה מאוד חרדתית, קשיי חברה, והיה לה קושי להירדם בלילה. האמא כותבת לי מכתב, וגם כתבה לי מספר טלפון, אפשר לשמוע את ההמלצה בכלי ראשון. שלחתי אלייך, מקריאה חלק מהמכתב, שלחתי אלייך ילדה מהססת, מתקעת בדיבור, לחוצה מאוד, מתקשה להירדם בלילות, ואחרי הטיפול נדהמנו מהשיפור הניכר. קיבלנו ילדה חדשה, רגועה, שמחה, זורמת, דיבור שוטף, נרדמת בקלות ובשמחה. תודה. זה דרך אגב ילדה שאני בקשר עם האמא כל הזמן, במשך 1.5 שנה, אחרי שנגמר הטיפול, האמא לא הייתה צריכה לחזור אליי ולא חזרה התופעה. זה היה פשוט שינוי שהוא לטווח הרחוק, פשוט לתמיד. המוח שינה את הפעילות שלו, שינה את ההרגל של הפעילות, והשינוי היה לטווח הרחוק, וממש פתרו פה את הבעיה מהשורש, בלי שום שיחה עם הילדה. זו הייתה ילדה דוברת יידיש, ואני לא יודעת את השפה, ולא דיברתי את המילה, חוץ מלהגיד לה שהציור מאוד יפה, וזהו, לא שילבתי שום טיפול רגשי, וזה עזר, וזה עבד. אותה אימא שלחה אליי ילד אחר, עכשיו לאחרונה לפני 0.5 שנה, ילד בן 9 שהיה לו בעיה של הרטבת יום וגם לכלוך, וזה פשוט היה מצב לא נעים, היה לו דחייה חברתית מזה, והאימא ניסתה המון טיפולים ושום דבר לא עזר, והיא אמרה לי, בוא ננסה. והיא ניסתה, חיכתה בסבלנות, הילד התקדם המון בתחום הלימודי, ראו שינויים מאוד גדולים, אפילו שהיא לא בשביל זה הגיעה, אבל על הדרך שמו לב מאוד לשינוי משמעותי בלימוד ובהכל, כל ההתנהגות. אבל השינוי הזה דווקא התרחש ממש קרוב ל30 פעמים. היא הייתה צריכה לבוא, עד שהיא התקשרה אליי ואמרה לי, תקשיבי יהודית, כבר 2 שבועות, הילד יבש ונקי, שמח, מאושר, ממש רוב תודות, לא גמרה להודות ולהמליץ כמובן. יש פה סיפורים בלי סוף, ואני לא רוצה מדי להעריך, אבל באמת המכשיר הזה הוא מכשיר שהוא כולו מתנה. מי שרוצה באמת להשפיע ולעזור לעולם, זו זכות גדולה להפיץ ולעבוד בזה, וזו שליחות גדולה. אפשר לעזור במגוון גדול של בעיות, באמת מומלץ בחום.